הליכת הליגה הלאומית הפועל כפר סבא מול העשירית בליגת העל מכבי פתח תקווה, אבל מכבי פתח תקווה קבוצת גביע טיפוסית, פינליסטית הגביע, והיא עולה ליתרון, זה לוקח לה זמן, אבל זה בא דקה 75, גיא יצחק מעלה את הקבוצה של גיא לוזון ליתרון. לפני שנתיים היא זכתה בגביע טוטו, בעונה שעברה היא נצרה בגמר הגביע. מכבי פתח תקווה עם 1-0, מבצעת חילוף בדקה 80, לירון בסיס נכנס במקום אנסומבו. התקפה עכשיו שוב מתחילה אצל גיא יצחק, בסיס מקבל 4 דקות אחרי שנכנס וסוגר עניין. יופי של שער של לירון בסיס, בטח לא זוכר מתי הוא כבש בפעם האחרונה. 4 דקות על המגרש, סדר לעצמו את הכדור, בועט יפה, מכבי פתח תקווה מוכיחה שבכל זאת ליגת העל עדיפה על הליגה הלאומית.